קולות של גן עדן יש בניר עוז. כמו תפורה לריטריט של יוגה או מדיטציה. ואומנם, כזה גן עדן היה הקיבוץ. היה. כאן יש משפחה שכל החמישה נרצחו. בבית הזה. לא היה להם סיכוי. לא. לקחו את כל החמישה ורצחו אותם פה. רואים שפשוט שרפו אותם. ג'ון ותמרי ושלושת הילדים. תמרי בדיוק התחרתה להיות ראשות המועצה כאן. אתה רואה את כל השלטים שלה עוד בדרך הנה. היא לא פה. קצת אחרי 6 בבוקר, 7 באוקטובר, אלה צילומי מצלמות האבטחה של קיבוץ ניר עוז. נראה כמו בוקר רגיל, רוב התושבים ישנים. כמה מתעוררים לאט, 2 יוצאים להליכת בוקר. אף אחד לא מעלה על הדעת מה שיתחיל עוד כ-20 דקות. קיבוץ של אוהבי אדם, אוהבי האחר. בעצם הקיבוץ בער פה כמעט יומיים. רון בת, יליד הקיבוץ, הוא אחד מחברי המשק הבודדים שמסתובבים כאן, ומנסים להציל את מה שקיים בניר עוז. חמו. כן. הם קיבלו אישור להכיל את הפרות, כי אני יכול לדאוג שיגיעו אנשים, אני אדאג שיכניסו אותם הנה. אין בעיה. אז צריך לראות כי חבל. וזה נורא קשה להתעסק בזה, כשלנגד עיניו, בתים ריקים של האנשים הכי יקרים בחייו. זה הבית של עדה סגי. קשה פה כבר כל אדם? עדה הייתה מטפלת שלי, מגיל 0. מישהו גרר את זה על הרצפה. וואו. אני רואה את הדם על הקיר. רואים שהיא ניסתה להתנגד כשלוקחים אותה. עדה הייתה מורה לדקדוק והמורה לערבית בקיבוץ. היא חטופה, ומחר יש לה יום הולדת 75. השהייה בבית הזה קשה במיוחד, ובדרך החוצה אנחנו פוגשים את ארנון, שההורים שלו, השכנים, גם נחטפו. במלון בח'אן יונס. מה? לא יודע. לא יודעים. בואו ניכנס, בואו לתוך הממ"ד, מהר. לממ"ד, לממ"ד. אני יודע, צבע אדום. בסביבות 6:40 בבוקר, המצלמות של קיבוץ ניר עוז קולטות מכונית נוסעת בפראות סמוך לאחד משערי הגישה לקיבוץ. כלי הרכב נכנסים פנימה, ותוך כמה שניות ירי מפלח את עמדת השמירה. זה למעשה רגע הפריצה של המחבלים דרך השער הזה. אחרים פרצו עוד קודם מכניסות אחרות. וכעת, הודעות מועברות בין חברי הקיבוץ על מחבלים שמסתובבים מחוץ לבתים. אני
פיצוץ מרעיד את השער הצהוב. ונכון לעכשיו, מדובר בחוליות הראשונות שהגיעו. אין עוד המונים שמתגודדים. המחבל שומע רעש מנוע של מכונית ישראלית שמתקרבת. הוא יוצא ומרסס אותה. בקצה השמאלי של התמונה רואים את המכונית נכנסת בגדר. המחבלים מורידים את המחשב בעמדה. אולי הם חושבים שהוא מחובר לעמדות התראה או צילום. מחוץ לגדר, הם בועטים בגופה של אחד מבני הקיבוץ שהרגו. כל המחבלים האלה חמושים בנשק, מוכנים לקרב ומאומנים ללחימה. אחריהם כבר יגיעו מאות הזאתים שחלקם כלל אינם לוחמים. הם התעסקו יותר בתמונות סלפי על שערי הקיבוץ, ומאוחר יותר בביזה. طبعا تمكننا وطبعا بعد مشي حوالي ساعة ويزيد من الدخول الى احد الكيبوتسات واهم الكيبوتسات في مواقع الاحتلال في نير عوز ورورام وهاية المشهدية ونحن في قلب المستوطنة ואלה כבר המצלמות של החמאס, והן מתעדות את הטבח, החטיפות, השריפות והביזה של ניר עוז. חליק טבעי. המחבלים הביאו איתם כתב לשטח, והוא כבר חושב על הוידאו הזה שיפיץ בהמשך. كنه الانسانيه عندنا مش عنده ما حدا حيصيبه ما حدا حيصيبها عشان تعرف ان الانسانيه عندنا ايوه استروها وفي زمان شا مخبلين موصين لهورق وسورفين مشبخات شلموت هو مكبيد لشجر مشبطين ينسوا لاصيغ هسبره معوته دول هذا لا تؤذوهم تمام 100% نتعامل بحكمه هنا الشباب مع مثل هؤلاء هذا طفل ولد يعني عمره تقريبا 10 سنوات مستوى זה הבית שלי. שש וחצי, אנחנו בעצם שומעים שמחבלים בקיבוץ. נכנסים לממד, נועלים אותו, ואז בעזרת המגירה הזאת אנחנו קושרים את הידית. אני נשאר לה להחזיק את הממד. אנחנו שומעים ברשת התקשורתית של הקיבוץ שהם מתחילים לשרוף ממדים. היה לנו פה רק בקבוק מים אחד ששמרנו אותו, אז בעצם אנחנו משתינים על המגפות האלה, ואנחנו מצמידים את המגבת מלמטה. כנגד הבערה, כנגד האש. במידה וישרפו לנו את הבית. היה לנו את הפיפי הראשון של ענבל שהיה מספיק גדול. ואתה מקבל קריאות, נכנסים לי לבית, אני לא מצליח להחזיק את הידית. שורפים לי את הבית, הורים שולחים הודעות על הילדים, שמישהו יעזור להם, שמישהו יציל את הילדים. זה נורא. ואין לך מה לעשות. 8.5 שעות אני יושב ככה, עם המגירה כמובן שעוזרת לי. ברגעים אלה, שני מחבלים מתמקדים בבית ממול. החמאס כבר עשה מזה סרט. זה הבית של מירב טל ויאיר יעקב. בבית הזה, כנראה ערב לפני, ערב רגוע, מירב ויאיר שתו יין בנחת. מאחורי החדר הזה, הממד. מירב ויאיר שמסתתרים שם, מעבירים כעת הודעה אחרונה. יאיה, אנחנו מחזיק את הממד, הם בתוך הבית, צועקים, אחמד, אחמד. תעזרו לי, הם יראו לנו, יאיה פצוע. תעזרו לי, הם בבית. תעזרו לי. תעשו למשטרה, דמו. הקול של מירב גובע, כי המחבלים בדיוק מגיעים אליה.
מירב ויעיר נחטפו לעזה. כשבאנו לכאן, מצאנו בבית כלבה של השכנים. כלבה פצועה. בהתחלה היא ניסתה להסתתר מאיתנו. המחבלים ירו גם בכלבים בקיבוץ. הכלבה הזו תחיה. מה את עושה פה? זה הבית שלי. ואנחנו אנשים קשות. לא עוזבים בית. כולם הלכו מכאן, כולם התפנו, האנשים שבחיים. את היחידה שפה? כן. איך זה? אני לא פוחדת. לא, זה לא מובן. לא, אבל גם אתה פה. אוקיי. אחת מהאפסות בכנסת אמרה שעכשיו אנחנו במצב טוב כי כל העולם לטובתנו. מחיר יקר מדי, אחות. בצהל, אלוהים צהל, איפה הייתם? קראנו, זעקנו, תקראי לצהל, תקראי לצהל, תקראי לצהל, תקראי לצהל, וואלק. לא היה, אף אחד לא ענה. כאילו, ישראל הגדולה והמעוללת, מה, נסגר? אני מתעד דאעש, אני מתעד... בואו! סגור את הדלת. בואו, חייל. היה קרוב. מאוד. אבל לזה אנחנו רגילות. المستوطن كلها كلها مسيطر عليه هاي مكان الفراش ومال الكونتينرات اللي بيناموا فيها إما دخشاب التمنونات هيو مزويات مخريدات التصلوميم الاهله من مصلمات الافتتاح بعكار متريفي ميكاس كأنשים الاهله شبوززين ات الكيبوتس متناالين بلي شوم لخط בלי שום חשש שמישהו יעצור אותם, כאילו המקום שלהם. הם הגיעו מעזה במאות, חלק לבושים בכפכפים, על חמורים, והם לא ממהרים. יש להם זמן, הרבה זמן, שעה, שעתיים, שבע, שמונה שעות. ממרחבי הקיבוץ, שם שוכבות עשרות גופות שלנו, הם בוחרים מה לקחת. טרקטורים, בגדים, אופנועים, או כאן, מתקן מים מינרליים. אם לא היינו יודעים מי הם, אפשר היה לטעות שמדובר בשעה שלווה בקיבוץ. אלמלא השן של הבתים והאנשים שנשרפים ברקע. מבחינתי האישית, השבר הכי גדול זה ההפקרה שלנו על ידי המדינה. אף פעם לא חשבנו שיכול להיות דבר כזה. יישוב שלם עבר פוגרום, 7 שעות, באין מפריע. פשוט אף אחד לא הפריע להם לעשות מה שהם רוצים. הם ניצלו את זה עד הסוף, ולפי דעתי רובם הלכו עוד לפני שהכוחות הגיעו. פתאום מתחילים הודעות כאלה, יש מסתובבים מחבלים בקיבוץ. התחלנו גם לשמוע אותם בחוץ, ונכנסים לבתים.
ובשלב מסוים הם יצאנו בתוך הבית, אנחנו שומעים אותם מסתובבים בבית. חיים תפס את המחבל הזה ועיף אותו בכוח. הוא עף, הוא נחבל והוא ברח. אבל ברגע הזה כבר הבנו שיגיעו. זאת אומרת, הוא יחזור עם עוד. אני התחבאתי שם אחורה, יש לנו, יש שם איזה סלים גדולים כאלה עם בדים, משהו לא רציני מאוד להחביא אותי. בדיעבד אני אומרת שהיה לי מזל שהייתי עם פיג'אמה שחורה, השיער שלי שחור, הייתי מקופלת ככה למטה, עם הפנים למטה. בקיצור, הגיעו. שלושה תפסו את חיים, והוא הלך איתם. לפי דעתי, הוא קלט שהם לא ראו שגם אני שם. ואני נשארתי שם לשבת, ממש נקיביתי את עצמי. אני נשמתי מעט, כדי לא להשמיע שום רחש. שבע שעות מאז שנכנסנו לממד, אני הרגשתי כשהחיילים הגיעו שהם כבר לא היו בקיבוץ, המחבלים. היה שקט מוחלט. בשעות הערב השלימו כוחות צה"ל את ההשתלטות על קיבוץ ניר עוז. הניצולים מהטבח יחולצו ביום למחרת. ומצלמות האבטחה של הקיבוץ? אחרי שעות ארוכות שהנציחו תמונות שיזכרו כנקודת שבר בהיסטוריה שלנו, הן קולטות כעת את חמאס שוב יורה על ניר עוז, אבל מעזה. כשאנחנו מתקרבים לאותה מכונית שרוססה בפתח שער הקיבוץ, אי אפשר שלא להרהר מה היה קורה, ובעיקר לא קורה, אם צהל היה מגיע לכאן שבע שעות מוקדם יותר. קיבוץ ניר עוז חווה חורבן. רבע מהאוכלוסייה כאן, כ-100 חברים, חסרים. אלה שנרצחו ואלה שנחטפו. מהם, מי שהקימו את הקיבוץ במו ידיהם, ומי שיועדו להמשיך את מפעל אבותיהם, אינם בחיים. ומי ששרדו, נשבעים שהרעיון לא ימות. אהובתי, יקשיבי אלי